מנהלי הפלא. אני כל כך סקרנית. אמא ביקשה ממני לא לפתוח את הקופסה עד שהיא תגיע. אמא, איפה את? נו? שנייה מתוקה, אני בטלפון. כל כך במתח לדעת מה יש בקופסה הזאת. פתחת את הקופסה? לא, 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 מה פתאום? פיצצת. לא, לא. באמת שלא? לא, לא, מה פתאום? חיכיתי לה. אז עכשיו את יכולה לפתוח. וואי, מה זה? איזה נעליים משגעות! אלה לא נעליים רגילות, אלה נעלי פלא. נעליים שברגע שאת נועלת אותן, את פשוט מרחפת ורוקדת כל ריקוד שעולה על דעתך. הנעליים האלה בעצם רוקדות מעצמן. היי, אימא, זה מתחיל, את רואה? אימא, זה קורה! אני לא מאמינה! זה ממש מקסים! יו! ילדת פלא ונעלי פלא. אני בהם, תראי איזה מגניב, אני רוקדת! כיף, אה? בעזרתכן, אני אגשים את כל המשאלות שלי. אני ארקוד כל ריקוד שאני רוצה. אתן תעזורנה לי להגיע ולרקוד בכל מקום בעולם. יו, איזה כיף. היי, היי, מיטל, להרגיע. נראה לי שאת קצת נסחפת. מה זה? שמעתי משהו או שזה רק נדמה לי? למה נדמה לך? אנחנו מדברות. מדברות? מה? אבל אתן נעליים. נו. ונעל צריכה להיות אילמת? אם יש לי מה להגיד, אני צריכה לשתוק? לנעל אין רגשות? מצחיקים אותנו, אנחנו לא צוחקות? מרקידים אותנו, אנחנו לא רוקדות? נועלים אותנו, אנחנו לא ננעלות? בדיוק, נעל זה יצור עם נשמה. נשמה של נעל. נעלי הפלא, הפלא ופלא, אין עוד נעליים דומות לאלה. שמאלה וימינה תמיד רוצות לרקוד, מקפצות ורוקדות בכל הסגנונות. אמא, תודה! אלה באמת נעלי פלא! אני בהלם, איך עברתן מפה לפה? וואו, אתן ממש נעלי פלא. או, סוף סוף היא קלטה. נעים מאוד, אני ימינה, וזאת אחותי שמאלה. אף אחד לא יאמין לי שאתן יודעות לדבר. עדיף שלא תספרי לאף אחד. כן, כל פעם, לכי תסבירי. אלה לא נעליים רגילות, אלה נעלי פלא. אפשר חתימה? אפשר סלפי? מה, אפילו לחבר הכי טוב שלי לירן לא לספר? הוא ממש חבר טוב שלך. הכי טוב. כמה הכי טוב? ממש ממש הכי טוב. תאמינו לי, לאירן אני מספרת את כל הסודות הכי הכי כמוסים שלי. ותמיד כשאני צריכה עזרה בשיעורי הבית, הוא תמיד תמיד עוזר לי. את רואה אחותי ימינה? זה נקרא חברים. אל תתחילי, אני לא אשמה שאת רגל שמאל. גם אני עוזרת לך בהכל. והכי חשוב, לאירן הוא בן הזוג שלי לריקודים. טוב, ברור. בריקודים אנחנו לא צריכות עזרה, רק בחשבון, בתנ"ך, בגיאוגרפיה. לירן הוא חבר אמיתי, תסמכו עליי. טוב, אז ללירן, אבל רק ללירן, אנחנו מרשות לך לגלות עלינו. אני מיטה, נעשה פה קרנבל. אז בוא מינה, איזה כיף לי. היי מיטלי, מה העניינים? היי לירן, תקשיב, יש לי משהו לספר לך, אתה לא תאמין. טוב. מה קרה? למה אתה עצוב? לא, לא, לא עצוב בכלל. ממש. אתה יותר עצוב מתשעה באב. אולי תספר לי מה קרה. מה זה? מצטערים להודיע לך שלא התקבלת לתחרות הריקודים הארצית. מאחלים לך הצלחה בהמשך הדרך. אבל איך זה יכול להיות? אתה רקדה נפלא, אני לא מבינה. נפלא, אם הייתי כזה נפלא, הייתי מתקבל לתחרות הריקודים הזו. את כבר קיבלת תשובה? כן, אני התקבלתי. מה? התקבלת? יואו, איזה כיף, מיטל, אני כל כך גאה בך.
כן, אבל לא כיף לי, כי אתה לא תהיה איתי שם עכשיו. בטח שאני אהיה ביציע, ואני אעודד אותך בקול, ואם את תנצחי, אני ארגיש שאני ניצחתי. באמת? כן. אז אני רוצה לגלות לך סוד שישמח אותך מאוד. מה? שב. אתה רואה את הנעליים האלה? כן. אלה לא נעליים רגילות. אלה נעלי פלא. נעלי פלא? מה בדיוק פלא בהן? מיטלי, אולי אנחנו נספר לו? כן, שלא יהיה בהלם. אני בהלם! מה זה, איך הן מדברות? אני רוצה סלווי איתכן. או, הנה זה מתחיל. את רואה, מיטל? אמרנו לך. וואו! בבוקר של שמש אני מתעוררת, את נעלי הפלא שלי אני נועלת. הן עושות לי טוב בנשמה, מנתקות אותי מעל האדמה. איתן אני אפה, איתן מרחפת, רוקדת את קלות ולא מתעייפת. נעלי הקסם המיוחדות, איתן אני מקפצות ורוקדות בכל הסגנונות. נעלי הפלא, הפלא ופלא, אין עוד נעליים דומות לאלה. מרקידות אותי לכל המקומות, מובילות אותי בין החלומות. נעלי הפלא, הפלא ופלא, אין עוד נעליים דומות לאלה. מרקידות אותי לכל המקומות, מובילות אותי בין החלומות. נעלי הפלא, נעלי הפלא, נעלי הפלא. אני מיטה, נעשה פה קרנבל. יו, ראית לאן היא עפה? לאן היא עפה? אנחנו העפנו אותה. לפרק הבא, לאן היא יכולה לעוף? אם תראי מה מחכה לנו שם, תתעלפי, יתכווצו לך שרוכים. אז בואי נלך לפרק הבא. הפלא ופלא, איזה פלא, רוקדים עם מיטל ונעלי הפלא.